אז מה את אומרת, רחל? אני מאושרת עם כל מה שיש לי. כן. עבדתי, למדתי, כן. הבאתי כסף. כן. עכשיו זה החלק האחרון של החיים שלי. חלק ארוך, אבל ארוך. ארוך. ארוך, כן. ארוך. ומתי שהשם ירצה, הוא יסגור את העיניים שלי ואני אלך. אבל אני מאושרת כן. מכל מה ש... מה כואב לך? שום דבר. איזה יופי, איזה יופי. לא כואב לי שום דבר. אוקיי. אני אומרת תודה להשם. אז מה את צריכה? יותר כסף? לא מעניין אותי, לא הכסף. יכולים להיות עם הרבה כסף. אמרת אוטו גדול. לא מעניין אותי. שום דבר. כל הדברים, יש לי הכל. לי זה קשור מה שאני מרגישה. בגיל שלי, שיש לה כל מה שאני צריכה. איזה יופי. כן. תודה לאל, אני חיה עם בעלי. כן. בסדר, בצורה נורמלית. כן. והילדים, תודה לאל, הילדים גם יש להם את החיים שלהם. ונכדים, עוד מעט נינים. אז מה את רוצה להגיד לדור הצעיר? תגידי מה... לחיות פה, לחיות את החיים. כן. ולא לחשוב על... רק רגע. כן. ולא לחשוב על מה שאין. תחשבו על מה שיש. יפה. כן. יפה מאוד. רגע. כן.